שלום, זוהי הודעה לדניאל אגרי, דובר צה"ל. קוראים לי שי, שירתי תחת פיקודך לפני מספר שנים. אני רב סרן במילואים וגאה לשרת במילואים בצה"ל. אני פונה אליך בגלל שהזדעזעתי לגלות שביממה האחרונה מישהו ביחידת דובר צה"ל העז לגבות את סגן אלוף במילואים רון שרף, ממיין ביחידת סיירת מטכ"ל, שבמשך שנת 2023 קרא לאי התייצבות במילואים. וממש התגאה בזה מספר פעמים, למרות שהוא מבין את המשמעות מרחיקת הלכת שיש לנושא הזה. לא ייתכן שבן אדם מהסוג הזה לא רק משרת במילואים, אלא גם משרת בתור מי שממיין את מיטב ילדינו ליחידות מובחרות. אני לא שירתי בסיירת מטכ"ל, אני שירתי בחיל הים תחת פיקודך, דניאל אגרי. אני יודע שהדבר הזה חורה גם לך. אני קורא לך, וכמובן לרמטכ"ל ולצמרת צה"ל, הדיחו את כל אלו שקראו להתייצבות, הדיחו אותם משירות מילואים. אין מקום לאנשים כאלו בצבא שלנו. אני מבקש זאת ממך בכבוד ובהערכה.